זה דבר כיבוש השם גדול יכול להיות. גם כל הראוי של ישיבות המנהדים ו... כן, המורים. המורים גם כן. כן, המורים, בוודאי, זה יום, סיום השנה של הלימודים. סיום שנת הלימודים, מתחיל החודש. כן. אז כל הכיתות, מ-א' עד ו', לפני תיכון, לפני עד ו', עד כמעט גדולים, מגיל 9 עד 12. ילדים חדשים, זה גם כן, הם עוד לא משוגעים כל כך והתעבוד, הם יכולים לקבל, כן. במשך כאן, ביחד רגון, הייתי אפשרות נזש, האמונה, הרצון, הסבל, וסבלתי, וסבלתי לתלפה. זה הייתה נגור. על מעודד גמרא, יש פסוק בתנ"ך, אף חכמתי עמדה לי. זה פשוט בפשוט. וגמרא מדברת מזה הפשוט. ואם אתה הגמרא, הצדיק מגדיק את הגמרא, התנור, אמרו, הם עשו זה, מה אנחנו לא יודעים כלום. אף חכמתי עמדה לי, ממש, כן. אנחנו מאמינים שיש בתורת הזאת, אבל אנחנו לא יודעים. והגמרא הוא מאיר עינינו מהתורה. אם זה בערב, אתה לא יודע מה זה הפירוש, אף חכמתי עמדה לי. הפירוש באף, חסדים, הוא המדבר, יש גם מילה, זה מפילה, זה להזיק מאמר, זה הייתה הפרוס בעל. שמציאות נפש, שסובלים, ומה שמיסה בעלי זה היה פעם אחת, פעמית. זה לא בכל פעם נפלחת מיסה, לא בכל פעם יש עניין כזה, שתתפוסר ומסבור, שתגדויים. זה מה שאני רואה את זה. כן, זה לא... זה מדהים, כל עניין שכאילו שם, לפחות המצרות, הרויה בינינו, קשר, לא בשביל שום דבר, לא בשביל קשר, עוד רבה, סברתי לזה. ואני חשבתי שאני לא אחזיק מעמד. כן, ורציתי לחיות, מה, איזה חם זה? כן, אבל שמעתי, אבל צריכים להתפלל,
ראיתי הם הרבצו איזה גבר וראיתי איזה מעשם, מעשם כאלו שאני לא חייבת את זה. למה זה מנת שאיזה? אכלת אוכל חדבותי. אז אני, בבעיה זה טוב. גוב השם, אנחנו רואים שזה יש לקיום. שאיזה אמר בתחול, היה איזה שנים, מה עבר? זה עבר, זה קיים. הזמן עבר, אבל זה העניין של מסירות נפש. זה קיים, זה איזה פרידות כאלה בלבינו, וגם כן היא הולכת ומעוררת, יש באוויר, ראית מה זה, היא באה לאיזה בן אדם ותופש אותו, בוא, מה אתה רץ, מה יש? כן, זה נמשך, אבל אין את זה שם. כל מי שיש לו איזה ארץ שלה, זה נמשך ממני. זה חייב מהבן הזה. כן, אז כל הארץ, אנחנו רואים עכשיו, אבל ברצועה, זה סימן גם כן על הגולה. כי כל הארץ שלה, זה נמשך מרבינו. אפילו שלא יודעים. זה לא יודעים. כמו שדין הכל כבר נמצא בעולם, אם הוא כבר נמצא בעולם, אז יש כדבר את העולם. אז לא יודעים, אז זה היה, אבל יש. כן, יש כבר, יש כדבר את העולם. יבוא הזמן שיתגלה, זן החתונה, בכל דבר יש כס. יבוא עוד כס, יבוא עוד מאוד. יבוא עוד זמן החתונה, אז יהיה חתונה. אנחנו לא מבינים כבר, אנחנו מבינים מה... אם לא רואה, המחזור של הדבר שם טוב. והשם טוב היה צדיק הרבינו כולי שם על הדבר שם טוב. אבל אני חושב את העניין מיוחד, זה העניין איזה... כן, העולם לא יודעים את זה. גם כן חתיב רגע כבר, אפילו לביא יצחוק. אבל אם אתה נשמע, לא יודע, ממני, אני צחוק מכל העולם. רק רבי נתן, ורבי נפתלי, קצת. אז יש חילים וחילים, שני, וחילים, ומה על זה, שני מיני פשוטים. רק רב נושם. לא ידע ממני, רק רב נוזן, הוא ידע קצת. הוא ידע מרבינו, רב נוזן ידע קצת. אז יש, קודם מפרש ככה, לא ידע ממני, רק רב נוזן. ונצובן, אתה ראים את זה, ורב מראי, נצובן, רק נוזן, נצובן, קצת. מי יודע היום, אני אפילו לא יודע קצת, יכולים בכלל ככה. כך הוא אומר רבינו, רק אנחנו אומרים לו, רק רבי נוסן. רב נפתלי קצת. אז רב נפתלי, רב נוסן יודע, ורב נפתלי קצת. יכולים לדבר על שניהם קצת.
רק מישהו מן הסודת, מישהו מן הסודת, קצת. שניהם קצת. בשניהם האמת. יב נשים נשי גודר, נשים לידע, לא יציג בנפשית. נשים היה ישוע. נשים ישוע, זה עניין יפה. אבל הנפילה היה גם כן, הדרך של הבוס, אין נגדד לו בנמר, אין נגדו בנמר, והבינוי גם נפילה, שניהם. והיו חדר, והיו גדול יותר, והיו ישן, היו ישן, הנפילה נתקף גם בין המסד. לסוף ברבינו, אבי, הוא היה גם כן עניין של רבינו, הוא היה חום נשען את השגחה, נתקעת מרבינו, היה עניין אחר לגמרי, כמו, יש מאות דברים בעולם, יש עולם, יש רבינו, זה עניין מיוחד, זה היה גדולה, ממרות, כן, זה היה גדול ביותר, רנדמן, על הרבה יותר כמו היום, על גרשון, רנדמן. אבל עניין של רבינו זה עניין טוב בכל רבינו. זה עניין מיוחד. תודה, כדי להגיד כמו לרבינם, יש צדיקים, יש סילר, יש כמה מי. זה לא רגיל, זה עניין, יש לו עניין, אבל זה עניין אחר לגמרי. אבל אם אתם חיים מאחר לגמרי. הוא ראה בתורה מה שראו כל הקטרקים. הוא הושיב בתורה בכל פסוק. למה שאומרו, נראה, זה הפיסיק, זה גם חוק. המרם רומת, נכון שעד התורה, אנחנו בתורה, אנחנו לא יודעים כלום. אנחנו יודעים איך הציצית, איך נעשות ציצית. רק מהגבורה, כן? תקשרתם בריאות על ידיך. ראינו מחר, היינו חושבים בכלל מתרפורי, שציבנו להניח תורי. איך תקבלנו? איך תקבלנו? תקעו זה, תקשרתם בריאות על ידיך. ובכל זה לא תקעו את זה מניך. אנחנו יודעים. אולי כאילו של דורף או של כסף מה זה דווקא דווקא ארבע פרשיות האלו? מה יזור? יש את התורה, יש ארבע פרשיות מאיך אנחנו יודעים? אתם יודעים? המצדיקים? זה רעים שהבאים הקודשים הם יהיה מיוחד זה רעים העולם, אפילו חסיד ברזר, הבנדונו, הם חייבים שגנים חסידות, המקדלוקר, זה לא, זה חולים, הם לא בוקר, בגבור, אז בגבור, בפרסקים, כן, אז זה לא, זה לכתוב למצוי כלום, לכתוב למצוי כלום, לכתוב למצוי כלום, זה ספר חסידות. אבל הוא לא מות, נסתמבן, מור, עברית. יקחל, העולם. אבל, אבל יקורי שעושה, העולים פה, על הכיס הלוזן, על כל האב של כולו. הוא נעיר עינינו בכל התורה כולה. מה שאיתם תקריכם, ויהיו להם בישראל, אפילו הם ילמדו, ויהיו רואים,
הם עברים, הם לא יודעים מה הערך, הם לא יודעים צבע, הם לא יודעים את הספר. כמו שלא יודעים את הנאמר למעלה. כל הזמן. הוא לא מת, הוא לא מת, כיתה לא מת. כן, שזה בפלאפון. גם רבינו הקודש, שד, שמסביר, מסעדית, שזה, שיש נפשות, מתחייבים לרבינו, אבל לא כל הנפשות, אפילו בזמן רבינו, לא כל הנפשות, או כולם צדיקים, קדושים, אבל כל אחד הוא עולם לעצמו, ורבין הקודש ביתורה שלו, הוא פייר בבית כל אחד, מה שהוא צריך בתחתיתו הנצחי, להכיר את השם, כל אחד יש לו עניין מיוחד, ואיתו את הצדיק, הרקמני והאמס, הוא יודע שזה צריך. אם אני לא, הייתי כזה, וזה, לא הולכת לשלם, זה צריך לעשות את זה. גילנתי רבי נתן, היה חבר עם רב נפתולו, ורב נפתולו היה בעל מועצת, כן? היה שלוח ציבור, אבל המסול היה בעל מועצת. היה בעל תפילה, גם. המסולים? היה בעל תפילה? לא, היה, אני מקווה, משליח ציבור הרבה פעמים, לא? היה, במניין של רבנו היה... המסולים? כן. אני לא יודע, אולי יש, אני לא יודע. אצל רבינו היה חזנים כאלה, דלת שלה כאלה. כל אחד היה אור גדול, משעים בעולם. ועוד חינם עמד העולם על ברקלוס. וגם כן, אי אפשר להיכנס ואיך למלך בפח בבית המעבר, וצריכים לנקות את זה. אתה רואה את זה לכתב הרב. בשביל מה? אם עד הבית הגיעים, אז אין, את לא שייך לכאן. כן, אז אתה שייך לחבר, פטנר, כן, לא חבר, לא חבר. ואני אינני יודע איך, זה ממש עניין רבינו זה אדמה למנת רבע. אני הייתי לא בתור, אני לא אומר בתור עמידות, אני הייתי הכי גרוע והכי שפר בעולם. בבצריה. האבא שלי היה אני, זה עיוור. תחת את הסימפוס, תחת את הדיכאון, וראיתי עולם הזה. וגם כן בסכר, אני נזר הייתי, אבל עולמי, יש ידומים, ויש לו מעלת זה, ויש לו יופי כזה, יש לו מעלת כזה, וכולם יש להם עניין מיוחד. ואני הייתי הכי גרוע, אבל היה בי נקודה, חוכמה כזו, שזכיתי לראות ולהבין האמת, איפה האמת, הפרוף, והפצף, ואני לא הסתכלתי על העולם הזה, על המדידה, והדרפה, והחשיבות, והפרסום, עוד רבה, אני לא יודע, לא יודע, לא יודע, רק אמת, כן, זה לא יודע, אבל אני הייתי חוכם לא כמה נקודה. וגם כן אני בחרתי בבית הצהול, מה לא עובר בצהול? מה זה עובר בצהול? יש הרבה בצהול, אבל הוא בצהול היחיד בעולם, רק זה. כן, אני בחרתי בבצהול, והשלחתי את המוטו, הוא היה לי כמו אבא. ובנד איתי, ותאהב איתי, ותמך איתי, והרם איתי,
אז הייתי צריך להמשיך באמת, אמרת לא נעברת את לא, הסגת, זה סימן שאני יותר חוק מהאמת, אמרת לא, גאון, גם בפוש הזה, כמעט אני חוק, בשביל זה לא יקרים, כמו זבוב, והרוגה הזבוב, היה לו כוח כזה, שהוא יפה לעמוד נגד אותו. מה זה? זה כולם, אני ראיתי, כולם גבריתו ממני, יצרו ונדעתי. אין עצמם, תעדו, מה זה? כשמדברים פעם אחת, רק את לא, אז לא, אז נדבר, אז מה? לא! דברו ודברו ודברו, לא סימן, לא יודע. והוא לא מלוכה, רב ובואה. איי, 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 זה עניין. בן אדם כמוני, שאין לי שום ערך בעולם. שום חשיבות, שום ערך. אין לי שכל, אין לי... כישרונות, אין לי פרקים. אבל, איזה עניין ראיתי שעזבתי כל העולם, אמרתי לו בכל הגדולים, בכל... אמרתי, מה אני אתה? מה אתה? אתה איזה חושבים עם זה? אתה יודע, אתה יודע, מה? כן, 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 זה שלח מנירון את הלסחור בשבילי, זה היה. זה נעשה מה שנעשה. וגם כן, האמא שלי נפטרה בבית הלסחור, משהו רבי, המשך לה. אמרתי, באתי ילד, רק אז זה, שאני זיל את זה. היא נפטרה, נפטרה. אני רואה את זה, נפטרה את זה. והיא נראה, תהיה את הבטן, היא נראה, נכנה, אז היה, הייתנו נצאו לאיזה מקום בעולם, בצפד, בצפד היה, כל העולם היה כעסים, ומה זה הדרק? אם הייתי, האמא שלו נצאו לא, הוא אמר, רוצה, איך לא עצמם? אז אני זאת יש, ואני ראיתי איזשהו אור, כן, שאור הקרונה שקפיתה מאיזו, כן, היא מתה, כמו שכתוב על קיצרה, אמר לה, כן, אמר לה, אמר לה, ליצחק, אתה יודע, אתמול, כן, חוט השערה, שיש כזה, שישרת אותו, אבל היא חושבה שהוא כבר מת, שהוא כבר שחט אותו. אז פה נשמע ככה. איך הייתי אחרי הקהילה? היה אחד עם הילה, כדי להתחיל, ואיך הייתי אפילו לסבור. היא נהייתה, היא לא ביצעה. כל העניין עדיין הוא עניין אמונה, הוא עניין במה ומנת. כל נבש מתקרב, עוזר לי בשנה של זה. ברוך מי ודש מי, אבל עוזר עליו, אבל דובר לא נתן הרבה כל שמה, הרבה נכון שמה, המתקרב אליי זה קשה מאוד. מה זה נגיד? יש קשה, מדוע קשה? אבי לצער מכאן אני אעשה מה, מדוע יהיה קשה? אני רואה את זה, מדוע יהיה קשה? מדוע אני אעזור? הרבי לא גורש למה, אני רואה את חסיד נקודה. זה עניין של רבי נראה,
עניין כל הכבוד שאין לו אלוהים. אני, מי אני? מה אני? אני לי היותר. ואם גדולת השם יבואו, גדולת הבאה בגבולת השחדות. מושי קיור. שלווה. עוד גאי השם, עוד גאי השם, מנהל ישיבה, וכאילו, יאי השם, עוד גאי השם. לרב אלפנדרי, אתה מראית את הפתק או לא יודע מי? מהרב אלפנדרי, זה היה לפני הפתק? אלפנדרי. היה לפני הפתק. הוא היה... עוד לפני. לפני שיקרתם את רבי ישראל קרדוני. לא. אחרי זה. אחרי הפגיעו שבו ש... שיקרתם את הרב אלפנדרי. כן. אז סיפרתם? לא סיפרתי לו. לא סיפרתי לו. לא סיפרתי. אני עד לא הייתי מעוניין לפרסם. חששתם שזה יתפוצצו מזה עולם? אפילו הוא, אפילו שהוא היה גאון והכל, חששתם שזה הוא לא יקבל? ככה היה, בלי כוונה, לא יעלה על דעתי להראות עליו, כן. אבל זה בלי כוונה, בלי פן. השגחה, ככה הייתה השגחה. יכול להיות שעשיתי שגיאה, אם הוא היה זה, אבל גם כן הוא לא יכול לקבל את זה, יאפשר להרגיש את זה. אבל הייתה לו מידה גדולה של ענווה. כן. הייתה לו מידה של שיטה גדולה. אבל אמרתי כן. אתה ביחד זה. אני לא דיברתי מזה. לא דיברתי מזה. דיברתי מזה. אבל כל מה שדיברתי איתו היה כל מקבל. על הספר ש... על הביטור. על הספר. על הביטור נגדי. הוא גאון. זקן. זקן גדול. והוא איש חוקים. הוא היה מפורסם לחברי עדיין, כן, אלפנדרי זה כל... כל העולם. כל העולם. זאת אומרת, נתן, יוצא לפנדרי. כן. והוא היה מתנהג בגלל הכובד, בבינטרי כזה. והאבא כזו, כן, נפגש. הוא היה מפורסם, הוא היה אמת משמת. והוא הרגיש איפה שאין אמת. הוא אמר לי, אצלנו היה קנאי, והיה חברה קנאי. כן, כן. הוא אמר לי, שהוא היה, שכולם פוליטיקה. רק אחד אצלנו, הוא אמר לי, כן, כן. כשהרב יוסף חיים זוננפלד רצה לבוא לבית הכנסת בעיר העתיקה, הרב זוננפלד, הרב זוננפלד, הוא היה גר בבית המחצה, לא הרב זוננפלד, ככה אתה אבשלם, הרב קוק שהוא רצה לבוא לברסלב, אז הקנאים הרחיקו אותו מברסלב, וגם זוננפלד, אבל הוא לא היה קנאי כמו כל השאר, הוא היה פחות קנאי מכולם. הוא היה קנאי, אבל באמת, הוא לא נגד. לא, עוד לא פגיד. אז עשו כמה מילים תחת מסודם. אבל אתם התקראתם. רק מהפיים. רק מהפיים. רק מהפיים. לא מהפיים. אבל אתם אפילו לא הסתכלתם על הרב שלמה. אתם ניסיתם לקרב את הרב קוק למרות שהרב שלמה גם... כן, כן, אני הלכתי לרב קוק, אף פי שרב שלמה קנאי, זה עניין... ניסיתם לקרב אותו. לרבנו. כן, ודאי, בשביל מה... כן, כן. הלכתי אצלו. ולמדתי מצדיק את ההלכות, לרבנו. אני ראיתי, אני נעתי אליו, כדי הייתי בשביל להשם בו את זה. אה
ולדבר איתי בעניין לימודים, בעניין דיור, וכן, אולי אני לא יודע, אבל רואים, כמו אני ככה, כוח התורה, כמו אני הייתי מדבר איתו, מבוזים, וכן, רואים שאני לא תמיד שום גבול. ותמיד יעד את זה. יפה לחלק הזה, ואיך הרגשתי מאמץ מהמצוי שנים. איך רואים עם הפתק שלקח אתכם רבנו, תלמידי יקר, וזו מתנה גדולה לא להיות למדן, לא להיות בעל שכל. יותר טוב שאין שכל. יותר טוב שאין אמת בלב, בלי חוכמות. ורואים מן הפתק שזו מתנה גדולה לא להיות...